ברוכים הבאים לערוץ Advanced פתרונות ביוטיוב. בסרטון הבא נלמד כיצד להתקין את החייגן המהיר HotKeyCall. התוכנה מאפשרת למשתמשים לחייג למספר טלפון ישירות באמצעות חלון Windows מהמחשב. תכונה זו מאוד יעילה בייחוד לאנשים מצליחים לבצע מספר רב של שיחות ביום באופן ידני. בואו נראה כיצד אנו עושים זאת. אם אתם מפיץ מורשה, עליכם לגשת לאתר של apg.com ולהתחבר באמצעות יוזרניים וסיסמה. למשתמשי קצה, בקשו את התוכנה מספק השירות שלכם. לאחר שהתחברתם, יש ללחוץ על Downloads ולבחור Software Application ולאחר מכן HotKeyCall. לבסוף, הקישו על Software ובחרו את גרסת התוכנה העדכנית. לחצו על ההורדה Download. כמובן שעליכם לסמן את אישור הסכמתכם לתנאים הכלליים. לאחר שהתוכנה הותקנה על מחשבכם, הפעילו את התוכנה, ויופיע חלון שיבקש מכם להגדיר את הקישוריות, אפשרויות החיוג ושילוב המקשים להפעלת החיוג באמצעות ה-HotKeyCall. עליכם להכניס את כתובת ה-IP של הקוואדרו, כולל הפורט, בדרך כלל 4849. בדקו עם המערכת שלכם שמה שונה הפורט הזה. לאחר מכן הקישו את מספר השלוחה אליה יישלח החיוג. בדוגמה שלנו הגדרנו את שלוחה מספר 46. את הסיסמה שהוגדרה לשלוחה במערכת יש לסמן אם החיבור מאובטח או לא בהתאם להגדרות על הקוואדרו. בחלק הבא נגדיר הגדרות חיוג ייחודיות בהתאם לחיוג המספרים שישלחו לקוואדרו לצורך הוצאת השיחה. לדוגמה, חיוג לחו"ל יש להוסיף קידומת המפעיל הבינלאומי, או הוספת אזור חיוג למספר בין 7 ספרות. לדוגמה, חייגנו למספר בלי 03, נוסיף 03. בדוגמה שלנו, הוספנו 011, קידומת שמייצגת את קידומת המפעיל הבינלאומי למספר בין 14 ספרות. כל סימן שאלה מייצג ספרה. כדאי גם לתת שם לכלל שהקמנו, לא הכרחי. בחלק של HotKey נבחר את צירוף המקשים שיפעיל את החיוג. ברירת המחדל היא Ctrl+Y. בחלק האחרון נגדיר כיצד האפליקציה תפעל. בסימון הראשון נסמן כאשר נרצה שהתוכנה תופעל באופן אוטומטי עם הפעלת חלונות, והשני אם נרצה שהתוכנה תהיה מינימייזד. לאחר שהגדרנו את הנדרש, נלחץ על כפתור Connect. בשלב זה המערכת תתחבר לקוואדרו. במידה והתוכנה לא התחברה, עלינו לבדוק את הגדרות חומת המגן הן על הקוואדרו והן על המחשב. לאחר שהתוכנה התחברה, אנו מוכנים לבצע חיוג. בכדי לחייג באמצעות תוכנת ה-HotKeyCall, עליכם פשוט לסמן את המספר אותו ברצונכם לחייג ולהקיש את צירוף המקשים. פעולה זו תפתח חלון חדש בו ניתן לערוך במידה ורוצים את המספר המופיע וללחוץ על כפתור Make Call. השלוחה שלנו תצלצל, עלינו לענות, ומיד לאחר שענינו, המערכת תחייג למספר אליו בחרנו להתקשר באופן אוטומטי. תודה שצפיתם בערוץ יוטיוב של Advanced. למידע נוסף ניתן לשלוח אימייל ל-sales@advanced.co.il, וכמובן, אל תשכחו להתחבר לפייסבוק של Advanced. תודה.